שלום ילדות שלי וילדים שלי, אני מתגעגעת אליכם מאוד מאוד. לא נפגשנו המון ימים. ביום שישי הגן היה סגור, ובשבת, בשבת תמיד הגן סגור. וביום ראשון, שזה היה שלשום, אתמול, אני כבר לא בטוחה, כן, אתמול היה יום ראשון והגן היה סגור, והיום יום שני, שלישי, אני לא זוכרת. כשאני לא בגן, אני מתבלבלת. וזה ממש מזכיר לי את הסיפור של נועה. נועה תמיד התבלבלה. גם כשהיה גן היא התבלבלה. אבל היה לאמא שלה רעיון. אני רוצה לקרוא לכם את הסיפור. שפת הסימנים של נועה. שפת הסימנים של נועה. כתבה נירה הראל, ואת האיורים עירה אלישבע גש. ואני מתחילה. בוקר אחד התעוררה נועה משנתה ושאלה, אמא, היום יום שני? לא, ענתה אמא, היום יום שלישי. יום שני היה אתמול. בוקר אחר התעוררה נועה ושאלה את אבא, אולי היום יום שישי? לא, אמר אבא, היום יום חמישי. יום שישי יהיה מחר. כך זה היה פעמיים ועוד 3 פעמים, עד שנועה התרגזה. למה כולם יודעים מתי בא כל יום, ורק אני טועה תמיד? אני צריכה סימן, כדי שידע כמו כולם. סימן זה רעיון טוב, אבל מי ייתן לי אותו? אכלה נועה וחשבה. שיחקה וחשבה. אפילו כשאמא סרקה את צמותיה, חשבה. ודווקא אז המציאה רעיון מוצלח. הצמות, הן יהיו הסימן. אני רוצה לשנות תסרוקת בכל יום, אמרה נועה לאמא. בבקשה גברת מגונדרת. באיזו תסרוקת את בוחרת היום? איזה יום היום? שאלה נועה. היום יום ראשון, אמרה הספרית, כלומר אמא. אם כן, אני מבקשת צמחת בבקשה. ואמא קלעה לנועה צמחת וקשרה בסרט אחד, סימן ליום ראשון. נועה הייתה מרוצה מאוד. היום יום ראשון, היום יום ראשון, סיפרה לכל מי שרצה לשמוע, וליטפה את צמתה כל הזמן, עד שהגיעה השעה לשכב לישון. נועה התרחצה, לבשה פיג'מה, אבל לפני שנכנסה למיטה, ביקשה מאמא להחליף את התסרוקת. עכשיו אני רוצה 2 צמות, אמרה. מחר בבוקר אתעורר עם 2 צמות ו2 סרטים, ואדע שהגיע יום שני. אמא הסכימה, למה לא? לקלוע 2 צמות זה עניין פשוט. וקלעה. עבר הלילה, בא הבוקר, ונועה התעוררה משנתה. היא מיששה את שערותיה. איזה יופי, צמותיים, 1 ו2. וידעה מיד, יום שני הגיע. כל כך קל לדעת. וכך נמשך העניין. בערב קלעה אמא לנועה 3 צמות, כדי שתתעורר למחרת, ותדע שהגיע יום שלישי. בערב יום רביעי קלעה לה 4 צמות. אתם רואים כאן? 1, 2, 3, 4.
וליום חמישי 5 צמות. 1, 2, 3, 4, 5. ליום שישי, אתם בוודאי מנחשים ואתן בוודאי מנחשות כמה צמות קלעה לאמא. נכון מאוד, 6 צמות. 6 צמות ליום שישי. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ולכבוד שבת, קישטו את ראשה של נועה 7 צמות דקות קשורות בסרטים צבעוניים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. שבוע עבר, ועוד שבוע. ואז יום אחד קרה משהו שקלקל הכל. זה היה במוצאי שבת. אמא כבר פרקה את 7 הצמות של יום השבת, וקלעה לנועה צמה אחת לכבוד יום ראשון. אבל באמצע הלילה נפתח הסרט, הצמה התפרקה והשערות התפזרו. כשנועה קמה משנתה, היא לא מצאה צמה, סתם שערות מפוזרות. מה יהיה עכשיו? שוב התבלבל כל הזמן, חשבה נועה. אבל מיד אחר כך חשבה מחשבה אחרת. אם אתמול היה שבת, הרי היום יום ראשון, ומחר יהיה יום שני, ואחריו יום שלישי, ופתאום היא הרגישה שאין לה עוד צורך בסימן כדי לדעת את ימי השבוע. אז מה אעשה בכל הסרטים שנשארו מהצמות שלי? שאלה. שימי אותן בכיס הימני שלך, הציעה לה אמא. בסדר, אמרה נועה, והכניסה את הסרטים לכיס השמאלי. תהית ילדה, אמרה לה אמא, זהו כיס שמאל ולא כיס ימין. אוף, תמיד אני מתבלבלת, חשבה נועה. איך אלמד להבחין בין שמאל לימין? ואמרה לעצמה, אני צריכה סימן. היא לקחה את כל הסרטים וענדה אותם על יד ימין שלה, כמו צמיד. ואז ניגשה אל אבא, הרימה את היד הענודה צמיד ואמרה לו, תראה אבא, זו יד ימין שלי. אתה מאמין? מאמין ועוד איך, אמר אביה, ונשק לביתו נשיקה על הלחי. ופירוש הדבר, בשפת הסימנים של אבא, שהוא אוהב אותה מאוד. איזה סיפור נחמד. אני חושבת שכבר קראנו אותו בגן, אם אני לא טועה. ותוך כדי שקראתי את הסיפור, גיליתי שבעצם הרעיון של הסרטים והצמות היה של נועה, לא של אמא שלה. אז התבלבלתי. אני גם צריכה סימנים כמעט לכל דבר. אבל אני גם רוצה לשלוח לכם סימן לכך שאני אוהבת אתכם מאוד. כמו שאבא של נועה נתן לה סימן כשהוא נתן לה נשיקה, אז אני רוצה לעשות לכם את הסימן הזה. סימן של לב אוהב. ואת זה. שלחתי לכם נשיקה באוויר. זה עוד סימן שאני אוהבת אתכם. ועוד סימן אחרון חביב. סימן שאני מאוד רוצה כבר שנתחבק. שנגיע לגן ונתחבק. אז בינתיים אני אומרת לכם ביי ולהתראות. ואני אוהבת אתכם ואתכן. ותעשו כיף. ותהנו. וביי.